אחות גדולה. נכון, איך קוראים לאחות הגדולה שלך, אריאל? נראה לי שהיא אחות נהדרת, נכון? אבל אתם יודעים שאנחנו לא מזמן חגגנו עוד מסיבה מיוחדת לבן בן. מסיבת אח גדול. הוא כבר גדול עד כדי כך שיש לו אח קטן, ותגיד לי, מה אתה עוזר לה? איך אתה עוזר עם האח הקטן שלך? אני עוזר לאמא להגיד. באמת? ואתה יודע ללטף אותו ככה נעים? כן. באמת אח גדול למופת. אבל היום בן הוא המלך. שנעשה ריקוד של מלך? כן, ונראה לכולם, וכולם יעשו שלום למלך, וגם אמא ואבא יעשו שלום למלך. הביטו אליי אני המלך, המלך של המסיבה, תעשה שלום, יש לי היום יום הולדת, ומה אלש לי כל המדינה, אני המלך, המלך של המסיבה. שהוא אוהב לבוא לגן, בגלל שבגן יש ארגז חול נהדר. וקציצות טעימות, וגם צבעי גואש נהדרים, ופאזלים הכי טובים בעולם. מה פתאום, אתם מבולבלים? אתם יודעים למה בן בן אוהב לבוא לגן? יש לו הרבה חברים. יש בגן הרבה חברים. ולבן בן יש המון חברים. הוא מיסטר פופולר, נכון? כולם אוהבים לשחק עם בן. ואני יודעת שכולם רוצים גם לבוא לתת חיבוק לבן ולאחל לו מה? אבל אני לא מזמינה את כולם יחד. בן בן, בוא תעמוד כאן לידי. בסדר? ואנחנו נזמין חברים לתת את החיבוק ולאחל מזל טוב. מי שמתבייש לא חייב. אני רוצה להזמין את ליה גבע. חיבוק גדול לבן בן. מה את רוצה לאחל לו? כל הכבוד. ואני רוצה להזמין את הילה שהיום היא יחפה כי הביאה לגן מגפיים שגדולים עליה, נכון? חיבוק גדול, ומה את רוצה לאחל לחבר? מזל טוב. עכשיו אני מזמינה 3 חברים. יובל ורוני ומור, שלושתכם יחד, בואו. וואו, חיבוק גדול. חיבוק גדול. מה אתם רוצים לאחל לחבר שלכם? כולם עושים שלום
מיליון. בשבילי. פקוקן. אני כבר בפקו בית ספר. יותר מפקו גם. תראה לי איזה יופי. זה לא שלך, זה שלי. איזה יופי. זה שלי. זה מה שאמרתי, זה שלי. זה לא שלך. איזה את רוצה? לב, אוקיי. בצבע מאוד מיוחד, כי רק צבע אחד מכל הצבעים שפה יהפוך את הכובע הזה לכובע קסמים. חיים, איזה צבע אתה בוחר? אתה יכול להתייעץ עם בן. רק צבע אחד יעבוד. בן, איזה צבע אתה חושב שיעבוד? חום. בואו ננסה. אוקיי, הוא אמר חום. אנחנו נבדוק אם זה עובד. איזה טבעת יפה, תראי, זה ככה. לא יודע איפה היא. אין לי מה. אולי באוזן שלך. תראי ככה. צבעים שאתה אוהב במיוחד ותאמר לי מה הם. אדום וכחול. אדום, שים לב. הכובע הזה הוא כובע מאוד מיוחד, כי הוא לא תמיד עובד. בכדי שהוא יעבוד, אנחנו צריכים את מרכיב הקסם הסודי. האם אתה רואה את הבלון השקוף שנמצא פה? אם הכדור נכנס פנימה זה לא אומר שום דבר, כי בכדי שהכדור יהפוך את הכובע לכובע קסמים, אנחנו צריכים לבדוק האם הוא מעניק כוחות קסם למי שלובש אותו. חיים, שים לב מה שיש לנו פה. אם אתה בחרת את הצבע הנכון, אתה הולך להפוך לקוסם רב עוצמה. אל תדאג, גם אם לא בחרתם את הצבע הנכון, מצפה לך קריירה מבטיחה בתור מכונת מסטיקים בקניון. איזה כדור, איזה קובייה אתה בוחר? הקוביות זהות לחלוטין. תיק! כמה מחזיק? אחד. בן תרים את היד השנייה ותוריד. אם הוא יכול, 5. הופה, איפה מחיאות הכפיים? בן, כל הכבוד. לא, בן, אתה יודע מה זה? גם יום הולדת. כתר? לא. לא תמנון? לא. שימו לב לצ'ופצ'יקונים שיש לנו פה. אני אומר 3, 4 ואתם צועקים בנג. אנחנו נראה אם תצליחו לפגוע בצ'ופצ'יקונים ולפוצץ אותה. אוקיי, אתם מוכנים? צ'ופצ'יקון הראשון, מוכנים? 3, 4, נכוון לפה. תכוונו עם האקדח לייזר. 3, 4 וואו. יעל, עוד לא עושה, יש לנו עוגה ונרות, יש כזה? כן, אז אפשר להעביר את זה, בדיוק הזמן. טקס העוגה, ואחרי טקס העוגה כל אחד מהילדים יקבל בלון מיוחד באיזה צורה שהוא בוחר. היום יום הולדת לבן, יום הולדת לבן. הנה של מי הארנבון החמוד?